Zahin, באתר של חטיבת אלכסנדרוני, שזה נחשב לקרב הכי גרוע במלחמת העצמאות, ולכן גם כשמדברים על מלחמת העצמאות ועל ההרוגים והאבדות והעולים החדשים שנהרגו, מדברים על הקרב של חטיבת אלכסנדרוני, שהיה פה אבל פה אתה. יש בזה אי צדק. למה אי צדק? כי מה שנוגע לעולים החדשים, אף אחד לא הסתיר את הדברים. מה שנוגע לחטיבת אלכסנדרוני, כולם שנאו. אז אם נגיד אנחנו משווים את מה שאתם תשמעו ומה שאולי תשמעו בנבי סמואל, האירוע בנבי סמואל הרבה יותר קשה. אבל האירוע בנבי סמואל הסתירו, לא רק שהסתירו, אלא פורמלית, אחרי קרב נבי סמואל, המפקדים נדרו נדר, תראו לכם, נדרו, היה אירוע שנדרו נדר לא לדבר. פה כולם השמיצו. עכשיו, זה שהשמיצו זה לא אומר שזה לא נכון. ואני אתן לכם הגדרה. השמצה מבוססת זה ביקורת. ביקורת לא מבוססת זה השמצה. עכשיו, אותי לא מעניין אם למישהו יש אינטרס להשמיץ בגלל שהוא שונא, לפחות אני שמח שהוא משמיץ. למה? כי המקורות הכי טובים זה אנשים שמשמיצים. אבל ברגע שהוא משמיץ אני יכול לבדוק אם זה נכון או לא נכון. אבל אם כולם שותקים, יש אירועים שכולם שותקים, נגיד בסיירת מטכ"ל או בקומנדו ימי, יש כל מיני פשלות, אבל בדרך כלל, נגיד, יותר שותקים מאחוות היחידה וכבוד היחידה. לעומת זאת, נגיד, מה שנוגע ללטרון, כולם משמיצים את כולם, אבל זה עדיין לא אומר שזה לא נכון. את הכל צריך לבדוק, גם אנשים אמינים צריך לבדוק, וגם אנשים שנחשבים לשקרנים צריך לבדוק. ולפחות לגבי הצעירות, הצעירים אני לא רואה פה, אבל הצעירות, אבל גם אחרים אולי כדאי שידעו, שבמאה ה-17 בא בן אדם אחד בשם רנה דקארט ואמר שצריך להטיל ספק בכל דבר. בכל דבר להטיל ספק. וזה ההתחלה של העידן המדעי. עד אז היה פילוסופיה, הייתה מניפולציה, היו כל מיני דברים של העולם, כזה עולם אחר. העידן שאנחנו נמצאים פה, שזה העת החדשה, המבשר שלה זה להטיל ספק בכל דבר, גם באבא וגם באמא וגם בדודים וגם במנהיגים, להטיל ספק. מהרגע הזה מתחילה החשיבה. זה קשה, נכון, כי אנשים רוצים... אתה מקלקל לי את הילדים. אנשים רוצים להאמין. האמונה היא חלק מהאישיות שלנו. לכן אני תמיד ממליץ. תאמינו בקדוש ברוך הוא. אל תאמינו בבני אדם. מה המצרה אצל החילונים הסוציאליסטים בעיקר? הם לא מאמינים בקדוש ברוך הוא. אז הם מאמינים בבני אדם. וכשמגיעים, מתברר שבני אדם האלה הם לא מי יודע מה, אתה שובר להם את המיתוס. למשל, עבור הדתיים אני לא שובר שום מיתוס. כי עבור הדתיים זה מובן מאליו שזה מה שהיה, וההצלחה היא הקדוש ברוך הוא. לעומת זאת, החילונים באים, אז איך הצלחנו? הצלחנו למרות. טוב, עיקר העובדות. חברים, לצערי, השיטה הנכונה הייתה נבי סמואל, דיר יאסין, אחר כך בית סוריק, ואחר כך לבוא לפה. אבל מה לעשות שבכל זאת רק יום אחד יש, ויש רק כמה שעות, ולא צריך לטרטר ולנסוע עם המכונית לשם בחזרה. אז אנחנו קופצים מ-31 במרץ, קופצים ל-25 במאי. זאת אומרת, הרבה בינתיים חלו הרבה דברים שנדבר עליהם. ומה אמר לי ג'ו, יש פה ג'ו, מה אמר לי ג'ו? אמרתי לו, תשמע, בוא נעזוב את לטרון, לטרון זה לא משלם, כי לטרון היו 7 פעמים על כול לטרון ונכשלו בכולם. לטרון זה יום לטרון. אבל בכל זאת, בוא, כי הוא מרגיש שאי אפשר מלחמת העצמאות בלי לטרון. זה הפוסט-טראומה של שרון, לא? אני, תראה, לגבי שרון ולגבי פוסט-טראומה אני רוצה להגיד משהו כאחד שהתעסק עם זה הרבה. לפי דעת אשתי שתחיה יושבת פה, שהיא שמאלנית קיצונית, אני גאה בזה, ועכשיו תתרגשו. גם אתה גאה בזה שאתה ימין קיצוני. אני אבל לא גאה כי אני לא ימיני קיצוני, אני לא קיצוני. אני, מה שכתב קארל מנהיים... אתה מרכז קיצוני. קארל מנהיים, מאלה שהניחו את היסוד לפסיכולוגיה המודרנית, בראשית המאה ה-20, כתב ספר לטרזון דל אינטלקטואל, פקידת האינטלקטואל. שהאינטלקטואל צריך לשבת על הגדר, לא להיות שייך לאלה ולאלה, ולהקות את אלה ולהקות את אלה. אני יושב על הגדר,
מכה את אלה, מכה את אלה. את השמאל יש יותר מה להכות. למה יש יותר? הם עשו יותר. הם יותר שם. לא, לא שגרן, לא, אבל רגע, הוא שגרן, אתה מגע. לא, בן אדם שהולך נגד אופנות, ופה אתה הולך עם האופנה. צריכה להיות אופנה להכות את השמאל. סטנה, סטנה שמואל. אתה בן אדם שהולך נגד הזרם ועכשיו אתה נסחף איתו. לא, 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 אני לא הולך נגד ולא הולך בעד. אותי לא מעניין הזרם. הבעיה של השמאל, שהם, ניקח, פיקדו על מלחמת העצמאות, על מבצע קדש, על מלחמת ששת הימים ויום הכיפורים. מה הימין? לבנון הראשונה, לבנון השנייה. לבנון השנייה זה גם לא לגמרי. אז נגיד לבנון הראשונה. כולם מסכימים שזה הפשלה, מה יש לדבר על זה? אין מה לחשוף פה. כבר בכל ההפגנות האלה נגד סבר ושתילה, כמובן שיש מה לדבר על זה. על נגיד סולטן יעקב כדוגמה. בוודאי שזה הפשלה נוראית. אבל בסך הכל במלחמות ישראל הדבר המעניין הוא שהשמאל יותר יזם מלחמות מהימין. זה שוב כאילו ההפך, הימין כאילו מוכן להילחם והשמאל רוצה שלום. אם אתם רוצים שלום, אני אומר לשמאלנים, לרבות לרעייתי שתחיה, למה יזמתם מבצע קדש? מי הכריח אתכם את מבצע קדש לעשות? למה זה החובה לעשות את קדש? אז הם קנו כמה מיג 15 או מיג 17, אז מה? מה? אפילו היה להם בששת הימים מיג 21 ומוטי הוד לא התרגש מי שקרא את הרשימה שלי בפערים. זאת אומרת, משה דיין, כאיש, אפשר להגיד, מוביל בשמאל של אז, ברור, הוא גם זה שעשה את הסכם קמפ דיוויד. משה דיין רצה מלחמה. רצה פשוט סיבוב נוסף. למה? אני עכשיו עובד על זה ואני אפרסם את זה בערב יום ירושלים, כנראה, במעריב. שם אני אפרסם את הדברים. אני עובד על זה ואני רואה, משה דיין כבר ב-54 ניסה למשוך את בן גרון למלחמה, והוא לא רצה. הוא נשאר עוד פעם ועוד פעם, ובסוף משך אותו. וזה היה מבצע קדש, זה מה שהיה. אבל לא חשוב, הנושא השמאל-ימין הוא לא חשוב. מה שחשוב הוא, זה מה שהיה. אז מה שהיה פה זה ככה. הקמנו את המדינה בה' באייר, זאת אומרת 14 במאי. למה 14 במאי? הרי המנדט הסתיים ב-15 במאי. אבל ה-15 במאי זה שבת. ותראו, כבר העניין הזה של שבת שייך לנו במלחמת העצמאות וקובע מה היה. בסדר, להילחם, פיקוח נפש, אבל להקים מדינה זה לא פיקוח נפש. זאת אומרת, המדינה הוקמה 7 שעות בתוך המנדט הבריטי, 7.5 שעות בתוך המנדט הבריטי. חברים, במקרה זה הדוקטורט שלי. הדוקטורט שלי עסקתי בדיוק בנושא הזה. עכשיו, היו 7.5 שעות שהמדינה לא הייתה קיימת, והחוקים שלו קיימים. ומי ששלט פה זה הבריטים. אנשים באותו זמן רצו ובנו והכל. ואחרי שקמה המדינה רצו להגיש את המשפט, מה פתאום? אתם, לא היו חוקים שלכם, לא הייתה המדינה שלכם, וזו הייתה הבעיה משפטית. כמה שהבנתי, הפסדתי, שמשה נגבי לא בא לפה. משה נגבי נותן פרשנות לכל דבר. אז אולי הוא היה מסביר את העניין. אבל אני אומר באירוניה, גם את זה אני מספיק יכול להסביר. בכל מקרה, קמה המדינה. קמה המדינה ומדינות ערב פלשו. בניגוד למה שאתם ינקתם משתי עיניכם, הם לא פלשו למדינות ישראל, הם פלשו לארץ ישראל. עכשיו בואו נראה את מסלולי הפלישה. למשל הצבא הבריטי, פלש לקיבוץ הידוע הנקרא עזה, הגיע למושב הידוע הנקרא מג'דל, שזה היום אשקלון, הגיע בסופו של דבר, אני יודע מה, בבית הספר החקלאי זדוד, הגיע עד יבנה, כל האזור הזה היה מיועד להיות בשטח המדינה הפלסטינית ושם הוא נעצר. אז מי שבא ואומר שהמצרים פלשו, זה לא מדויק, זה לא מדויק, זה לא בלתי נכון, זה לא אומר שהם היו לא מקרבות, זה לא אומר שהם לא תקפו יישובים, איזה יישובים? בשטח המדינה הפלסטינית, שהייתה אמורה לקום. לא קמה, נכון לא קמה. ולמה לא קמה? כי היה לנו אינטרס שלא תחיל. היה לנו הסכם עם המלך עבדאללה, שאת יהודה ושומרון הוא לוקח. למה לנו מדינה פלסטינית? היום יכולים אנשים לבוא ולהגיד, יכולנו לפתור את כל הבעיות אם היינו עוזרים לפלסטינים להקים ב-48. אז מי שבא ואומר שאנחנו לא נותנים להם להקים מדינה, בינתיים בן גוריון לא נתן. כך שקודם כל זה מה שהיה. אם אנחנו נותנים או לא נותנים,
יש שאלה, למשל... למה חלק המלבן יקימו מדינה ב-48? כי נתנו למלך חוסיין לכבוש את יהודה ושומרון. אם הוא כובש יהודה ושומרון, אין להם מדינה. זה מה שהיה. עכשיו, כמובן, אם הוא לא היה כובש את יהודה, לא יודעים מה היה, אבל בפועל, יכולנו... תראו, אני לא אומר שיכולנו, כי הם התנגדו, והייתה מלחמה והיה הכל. אבל זה תמיד כל העסק הרבה יותר מורכב. בפועל לנו היה אינטרס, לנו זה לבן גוריון, לא אני ולא אתם, שלא תקום מדינה פלסטינית. ככה זה היה, ואז עזרנו למלך, תראו, ירדן. ירדן היה הצבא הכי טוב שהיה באותו זמן לשם. למה? כי הבריטים פיקדו עליו, גם המפקד הצבא היה ג'ון גלאב, וגם המגדים היו בריטים, והערבים, תראו, ערבים בבני אדם. והבני אדם האלה, המוח, לא שונה מאיתנו, לא... בסדר, יש, הנה יש למשל אתמול, הדליק את המשואה הערבי שהוא מנתח מצוין. זה לא בהכרח שלא כן. אלא מה? החברה היא חברה פרימיטיבית, אבל אם הוא מקבל את, את ההדרכה הלא פרימיטיבית, הוא יכול להיות מצוין. והצבא הירדני היה צבא מצוין, תכף תשמע מה שקרה פה. שימו לב, הירדנים לא תקפו, לא תקפו שום יישוב יהודי בשטח כ"ט בנובמבר של מדינת ישראל, אפילו אחד לא. ואז אנחנו מגיעים לקרב הזה, ותכף תראו גם את ההוכחה בקרב הזה. מה שקרה הוא שהמדינה הוקמה, ואז יצחק רבין, שהיה מח"ט ירושלים, אבל לא פיקד, כי הוא כבר היה בפוסט טראומה, וישב בפנסיון רייך בירושלים וכמעט לא יצא, ובקרבות שהיו שם, כמו קרב נגיד נבי סמואל, קרב סן סימון, הוא למעשה לא השתתף, והיה ישן עד הצהריים, כי כמה שאני מבין, אחת התופעות של הפוסט-טראומה, יש כל מיני תופעות, חלק מזה שאתה ישן הרבה, בורח לשינה. אז הגבר הזה, מר ביטחון ומצביא מעולל, ברח לשינה, ואפילו ביומנו של בן גוריון יש סיפור, שכל אחד יכול לקרוא, הוא כתב ביומן, ובן גוריון, לא אנטי-שמאל, אני יודע, שאחרי נבי סמואל הוא רצה לדבר עם רבי, אז הוא... עזב את בתי הסוכנות ששם היה משקה שלו והלך, נסע, לא הלך, לבית הכרם כדי לדבר עם המח"ט בזמן, אנחנו אולי נהיה בנבי סמואל, זה הקדמה שאת הפלוגה של פוזה במדרון הקדמי כשהפלוגה של אורי בן ארי ומודקה בן פרט רואים מה קורה לאור היום ערבים שחטו את הפצועים. קודם כל זה מה שהיה. עכשיו, בן גוריון שומע מקבל דיווחים, אז הוא רוצה לדעת מה היה, נוסע לבית הכרם. אומר לבית, בבית הכרם הסמח"ט, שואל אותו איפה רבין, ובן גוריון כתב את זה, רבין ישן. שם חברים, זה שרבין עזב את האנשים מנבי סמואל, לא מנבי סמואל, משער הגיא, ואחר כך הלך לישון, אפשר לתרץ. מאיר פעיל תרץ, היה לי עימות חריף. ב-1991, נדמה לי, ביום העצמאות, בעיתון... אם מפקד חטיבה ישן כששוחטים את פקודיו, חברים, זה בלתי נסלח בעיניי, אבל מי שחושב שהסכם אוסלו זה הכי טוב שנעשה, אין בעיה, אבל אני מדבר על מה קרה אז, ואנחנו צריכים לדעת את העובדות, כי אם אנחנו בוחרים אנשים, צבא לא עושה את דמוקרטיה, לא בהצבעה, אבל אם בממשלה בוחרים רמטכ"ל, כדאי לדעת את הביוגרפיה שלו. תראו, ידידינו, צריך איזה מנהל מחלקה, מתברר, בודקים, היה, לא היה, בית סוהר למשל, צריך להביא אישור מהמשטרה, צריך לתת דברים, מורה, אני יודע. עליך עשינו, עליך עשינו ויקיפדיה, אז עליהם לא יעשו ויקיפדיה. צריך לעשות הכל, לא, אבל אז לא היה ויקיפדיה. לא היה, אבל צריך, אבל צריך לבדוק, צריך לבדוק, חבר'ה. הנה, הבן של יצחק שמיר היה מועמד להיות מנכ"ל התעשייה האווירית, מתברר. באיזשהו שלב, כל מה שהוא עשה, הוא לא דיווח את הכל, הוא לא שיקר אפילו, הוא פשוט לא דיווח את הכל, אמרה. ככה? לא תהיה. בסדר, לא. ורבין, דברים כאלה, ורוב הציבור לא יודע. מה זה מלמד אתכם? תראה, אני בניגוד למה שאמרתי בהתחלה, אבל אני נגרר. זה חיי. זה נותן לכם אינדיקציה שאם אתם תבואו ותגידו, עכשיו אני רוצה לכתוב את כל מלחמת העצמאות. רואים אנשים? הכל כתוב, בני מוריס כתב, כבר יואב גלבר כתב, ורניטה שפירא כתבה.
אבל הם כתבו הגדול, הם כתבו הגדול. ואני בא ואומר שהגיע הזמן, אחרי 69 שנים, לספר לעם היהודי, גם פה וגם שם, איך באמת התנהלה המלחמה. אם בספר התנ"ך לא התביישו ממעשה פילגש בגבעה, שאף פעם אצלנו במלחמות ישראל לא היה מצב כזה. אז אם בתנ"ך סיפרו על מלא ממעשה פילגש בגבעה, מותר לנו לספר איך מתנהלות המלחמות. למה לא? וזה, כמו שיש כאלה שאומרים, יש רק אדם אחד ביקום שיכול לעשות את זה. למה? לא הוא כזה חכם. כי הוא הקדיש לזה 60 שנה של מחקר. אז תקחו בחשבון שתי, אני בן 77, אני מניח שלפי הממוצע יש פה סוכן ביטוח. מי זה הסוכן ביטוח? אז כמה זה גברים 80 בערך? יש רק 3 שנים, חבר'ה. אז כדאי, תנצלו. טוב. יצחק רבין, היושב בירושלים, קיבל פקודה לשלוח פלוגה של התרום כדי לתפוס את הגבעה, ולא ביצע את המשימה. מאיפה אני יודע את זה? מרעיון שראיינתי אותי. סיפר לי. נגיד, הוא לא הבין כמה, מה המשמעות, כי באותו זמן הוא היה קצת שיכור. הוא תמיד היה קצת שיכור. גם אין אחד שמכחיש ממי שהיה בחברתו. אין דבר כזה שמכחיש ממי. רוצים שהוא יהיה המודל? בסדר, המודל זה אדם שיכור. אוקיי. מה קרה? ב-17 לחודש, הירדנים, יומיים אחרי הקמת המדינה, שלחו לפקודה. זאת אומרת, המקום היה ריק לגמרי. קיבלו פקודה לתפוס פלוגה. בחלוקה זה היה אמור להיות שלהם או שלנו? לא שלהם ולא שלנו. לא, השטח שלהם. בחלוקה זה היה צריך להיות שלהם. עכשיו, באופן כללי, ויש פה כמה אנשי צבא יכולים להעיד, וגם קלאוזוביץ כתב על זה, אם פלוגה נמצאת בעמדות הגנה טובות, גדוד, לא, גדוד בחופן אז, לא כל כך בקלות יכול לה... בדרך כלל אומרים שהתוקף צריך להיות כשלושה וכולי, לא חשוב. אבל בהחלט אפשר למנוע את כל פרשת לטרון, אם רבין היה שלח תגובה לפה, לא שלח, עובדה. ירושלים צריך להגיע לירושלים, ירושלים צריכה לקבל מזון, ואין. אין. קיבל פקודה לשלוח לפני שזה עוד היה נטוש. שהיה נטוש, זה מה שאמרתי. ככה. המדינה קמה ב-14 לחודש. דיין מקבל, רבין מקבל פקודה, ב, לא זוכר מתי, 15 לחודש, לשלוח פקודה, לא שלח. כעבור יומיים הירדנים מגיעים לפה ותפסו את זה, וזהו זה. וזה נגמר הסיפור. או, ב-19 לחודש... למה לא שלח פקודה? הוא ישן. לא, לא, לא. לא, לא. תראו, הרעיון הכללי הוא שאנחנו לא פועלים לפי מה שבן גוריון אומר. למשל, הלקח שלהם מנבי סמואל, שזה היה ב-22 בחודש. פה אנחנו מדברים על החודש הבא כבר. בן גוריון עושה את הכל כדי להרוג אותנו, לחסל את הפלמ"ח בשדה הקרב. ככה הם דיברו. אנחנו צריכים להיזהר שלא לעשות, שישלח אותנו למקומות למות, כי אז לא יהיה פלמ"ח. עכשיו חברים... אבל כבר הייתה איזושהי מסגרת. הייתה מסגרת של מדינה שעומדת לקום או קמה, ויש איזשהו מפקד. היום יש מסגרת. היום יש מסגרת. למשל, בני פלד הרבה פעמים פרסם שעדיין אנחנו קהילה בגולה. תראה... אבל לא הייתה מסגרת. הסירוב פקודה הזה, זה הסירוב פקודה מה שהוא עשה. נכון. מה, זה אידיאולוגיה? אז אני מנסה להסביר. האידיאולוגיה של הפלמ"ח והקיבוץ המורחב הייתה שהפלמ"ח יהיה השלד הפיקודי של הצבא היהודי שיקום, עדיין לא מדובר על צה"ל. שהפלמ"ח יהיה השלד הפיקודי, הם יעשו אינדוקטרינציה לפקודים. ואז העולים החדשים, רוב החיילים יהיו מדרך הטבע עולים חדשים, יקבלו את הישראליות מהפלמ"חניקים, ויצביעו בעד מפ"ם, כי אז מפ"ם והשומר הצעיר הם מפלגה אחת, ואז נסלק את בן גוריון ונשלוט. עכשיו חברים, כדוקטור למדע המדינה, אני אומר לכם, שבכל המדינות ובכל ההיסטוריה, לא 100%, אין 100%, השיקול העיקרי לא צבאי, השיקול העיקרי פוליטי. ויש מלחמה, נכון, יש מלחמה. אבל אנחנו צריכים לחשוב, חברים, מלחמת יום הכיפורים דבר ידוע. אסור שאריק שרון יצלח את התעלה.
אסור שאריק שרון לכבוש את ישמעאליה או את סואץ. את התהילה של הצליחה צריך לקבל ברנד. וזה כבר אפשר להגיד, אין ויכוח על זה, זה דברים שהתפרסמו כבר. חברים, זה היה טוב. הפוליטיקאים עושים את החישובים האלה. ואני לא עכשיו בנקד זה, אני אומר, הפוליטיקאים עושים כולם. מה? מי לא עושה? רוזוולט לא עשה? כולם עושים את זה. אבל כל העניין הוא עד איפה הולכים. אם אתה לוקח אנשים נאמנים לך שהם גם טובים, בסדר, אז משנה. אם אתה מכניס אנשים כמו ברן נניח, מי שמכיר את מלחמת יום הכיפורים בשמיני לחודש, הלך ברן כמהלך הכרעה ביום השלישי של המלחמה לגמור את התעלה, ובמקום לגמור את התעלה, לגמור את ה... לסלק את המצרים, הוא חיסל חלק מהאוגדה שלו. כך שיש פה בעיה. ואני חוזר ואומר עוד פעם ועוד פעם ואגיד את זה, הבעיה היא בעיה של תרבות ביטחונית, לא צבאית, טקטית, תרבות ביטחונית, שראשי המדינה כמו אולמרט או כמו, אני יודע, פרץ, וכמו נתניהו, וגם בן גוריון, ראשי המדינה לא מבינים את זה. צ'רצ'יל הבין את זה. צ'רצ'יל הבין את זה, לכן צ'רצ'יל הוא צ'רצ'יל. ובן גוריון, היתרון שלו שהוא הבין שצריך להבין. אז מה עשה בן גוריון? הקדיש את 1947 ללמוד צבא ומלחמה. אני לא יודע שום ראש ממשלה בתולדות מדינת ישראל שהקדיש שנה ללמוד צבא ומלחמה. זה מה שנקרא הסמינר של בן גוריון, אבל זה חורג כבר מהמסגרת שדיברנו, אבל אי אפשר, צריך להסביר דברים. אוקיי. ב-17 לחודש, כאמור, מגיעים לפה. מה הבעיה? אי אפשר לנסוע לירושלים? אי אפשר לנסוע, כי הם שולטים על הדרך. ב-1936, במאורעות 36, המפקדים בירושלים אמרו, והיה, אם נסגרו את הדרך, צריך דרכים עוקפות. אז אפשר להגיע, לא? מי שאפשר להגיע, דרך, בהרים. חברים, הצפון וייטנאמים חיכו את האמריקאים שבמשך תקופה ארוכה הם בכל מיני דרכים הובילו הרבה יותר מאשר מזון לירושלים. כך שדרך בורמה, הציר של דרך בורמה היה ידוע בארגון ההגנה. אבל זה שהוא ידוע, מי אומר שהם יודעים את זה? מי אומר שהם יודעים את זה? זה שיודע מישהו באמן. נגיד באמן ידעו שיש מנהרות, אז המפקדים בצוק איתן ידעו? לא ידעו. זאת אומרת, יש פה בעיה גם של תקשורת בין, נאמר, זרועות שונות, יחידות שונות, גם בדרג האזרחי. אוקיי. ואז הם סגרו את הדרך. בן גוריון ב-19 לחודש אומר, נו, ומה עם האספקה לירושלים? סגור. זאת אומרת, תפרצו. אין לנו כוחות. כל הכוחות, כבר בינתיים הייתה פלישה, אמרתי לכם, לארץ ישראל, לא למדינת ישראל, אבל לארץ ישראל אפשר להיכנס גם למדינת ישראל. זאת אומרת, אתה לא יודע איפה הם יעצרו. וכולם מרותקים. שואל בן גוריון, מה עם החטיבה החדשה? החטיבה החדשה הוקמה עם הקמת המדינה, סגל ברובם של קורס קצינים שפורק, חיילים חלק גדול, עולים חדשים מקפריסין, שכל ההכשרה שלהם זה כפה וג'ודו בקפריסין, והביאו לפה ולימדו אותם קצת בכפר סירקין, בצומת סירקין יש שם בסיס, עד היום שם סיירת מאכל, אז בצומת סירקין, ואז היה גם שדה תעופה שם, שם הם יושבים. אמר בן גוריון, תשלחו אותם, אי אפשר לשלוח, זה חטיבה חדשה, לא יכולים. ואז בן גוריון אמר, תביאו את המח"ט ונשאל אותם. המח"ט היה שלמה שמיר. שלמה שמיר היה בצבא הבריטי מ"פ, ובן גוריוניסט, והוא בא לשם, המטכ"ל היה איפה שהיום השלישות ברמת גן, ושאלו את שלמה שמיר, האם אתה יכול להפעיל את החטיבה? שלמה שמיר אמר את המשפט המפורסם, אני אולי ביותר במלחמת העצמאות, שכל אחד מכם צריך לומר את זה לבן זוגו. Your wish is my command. הרצון שלך זה פקודה בשבילך. זה מה שאמר שלמה שמיר. העבירו את חטיבת העולים החדשים לחולדה, היה צריך לבצע ב-24 לחודש את כיבוש העוז, אני יודע, המוצב, הירדני שהיה בפתעה מולנו מעל
עזר השותקנים. אבל, בסדר, לא צריך להגזים. אם כבר עושים את זה, צריך לקחת איזה כוח גם שיכול לתפקד. חברים, כולכם הרי בינתיים אתם יודעים שאריק שרון לא היה עולה חדש והוא מפורסם פה. ואז החליטו שמחטיבת אלכסנדרוני שכמעט עד אז כמעט לא פעלה. למה לא פעלה? היא הייתה בין פתח תקווה לחדרה ושם לא היו מלחמות. לא היו מלחמות, אז היא לא פעלה. לקחו את גדוד 32 בפיקוד צביקה גרמן. משפחת גרמן, משפחה ידועה, יש גם מישהי ששם הייתה ראש עיר או משהו. אני לא יודע אם אשתו או משהו, אבל משפחה, גרמן, צביקה גרמן. שהוא ותיק, שהוא ותיק בהגנה, ולקחו את צביקה גרמן גדוד 32, ורעיון היה כזה. הגדודים של שבע הם פרסו מסביב, הגדוד של גרמן עם אריק שרון בראש, הוא היה ממם, אבל במחלקה הראשונה, הוא הוביל את הכל, אריק שרון הוביל את הכל. הוא באמת היה איש שטח, תדעו לכם, אפשר להגיד עליו הרבה דברים, היה איש שטח. את השטח הוא מכיר, עכשיו תשמעו גם איזה מילה על השטח. עד שהטכנולוגיה אפשרה לנו להכריע בעזרת חיל אוויר, ובעזרת טילים, ובעזרת כל מיני לייזרים. היא עדיין לא מאפשרת לנו. עד, לפחות בלבנון הראשונה, זה מה שקרה במבצע ארצב 19. אנחנו במשך כמה שעות חיסלנו את כל הבסיסים נגד טילים נגד מטוסים באיזה 200 מטוסים של הסורים בעזרת טכנולוגיה, מה שנקרא למדלת, לוחמה אלקטרונית. זה מה שהיה. זה עדיין לא אומר שאפשר לגמור טוטלית. אבל כל פעם זה יותר ויותר ויותר. זה כמו שאפשר להגיד ברפואה, פשוט מישהו לרפואה, אז אני נותן דוגמאות. טכנולוגיה לא אפשרה לנו פעם להחליף לב. עכשיו מאפשרת לנו. היא לא אפשרה לנו להחליף כליות, עכשיו מאפשרת, אבל יש אומרים, אני קורא ליימן, שכל הזמן זה מתקדם, מתקדם. אומרים גם את הראש אולי, ויש כל מיני דברים, יכול להיות. תראה, חקר המוח היום זה השורה הראשונה. הבת שלי עושה דוקטורט, תדע לך, כדאי לגנוב אותה, היא מוכשרת. עכשיו, אוקיי, אז מה שקרה הוא, חברים, שהם לא הצליחו להתארגן, אז דחו את זה ל-25 לחודש. 25 לחודש, חברים, קרה משהו שקוראים בירן ומסתירים. המגד של גדוד 32 שצריך לעשות עבודה צבאית, הודיע שהוא חולה. אתה שואל את עצמך, הודיע, מישהו בדק אותו, מישהו ראה? עכשיו נגיד לכם שזה... נגיד לכם שזה קורה מדי פעם. למשל, ראש עיריית פתח תקווה לשעבר, שהיה תת-אלוף והיה בצוהר נדמה לי, כמעט בצוהר, איך קוראים? לב. פתאום כשהלכו לסולטן יעקב, הוא חלה. הוא שכב באוהל וישן. וכשאתה הייתה כל הפרשה והיה צריך לקבל עזרה, אז העירו אותו מהשינה. אז את זה אל תחשבו שרק רבין ישן בזמן מבצעים, גם גיאור הלב בסולטן יעקב ישן. ואם לא היה ישן, יכול להיות שזה היה אחרת, אבל אהוד ברק גם ישן, ואהוד ברק היה מפקד הגייס. אני לא יודע, ברח מאחריות, לא ברח פיזית, ברח מאחריות גם מצאלים ב'. אוקיי, ואז המגד ישן, מה עושים? ואז החליטו שבמקום צביקה גרמן, חיים לסקוב, שהוא היה מפקד גדוד עולים חדשים, הוא גם מפקד על הגדוד הזה. חיים לסקוב עם העולים החדשים היה 10 קילומטר מהחזית, אז הוא פיקד מאחורנית על הגדוד. זאת אומרת, אני אומר פיקד, היה צריך לפיקד. עכשיו דבר נוסף. כיוון שלא היה לנו נשק כבד, נקרא לזה ככה, הרעיון הכללי במלחמת העצמאות, שעד היום קיים, ולפי דעתי לא בצדק, שהיהודים יותר אמיצים מערבים. אני לא בטוח שזה נכון, ואני נוטה לחשוב שזה פחות. לא יודע, אבל יש ויש. מה זה אמיצים? מוכנים להסתכן. לפי דעתי היום הערבים מוכנים להסתכן יותר מהיום. זה נכון, הרבה צורות, אבל יהודים נקרא לזה שולטים יותר באמצעי הלחימה. בכל מקרה, החשיבה הייתה שאנחנו בלילה הרבה יותר טובים מהערבים. אז אם נבוא בלילה ונפתיע אותם הם יברחו, מה שקרה הרבה פעמים דרך אגב. אז
החליטו שבלילה, אבל אתם יודעים, מה זה לילה? כמו אצלכם, קובעים 10:30. אז גם שם, קבעו 12 בלילה 1, קבעו 1-2, קבעו 2-3. יש פרשה יותר ידועה, גבעת התחמושת. קבעו שעה 12-1, קבעו 1-2, קבעו 1-2-3. הלכו ב-3, ב-3:40 התחילו. שמה זה? לכן שאלתי אותך, מה קורה בשדה הקרב של מאחרים? אוקיי, שכחנו על הלכים. אוקיי, תראה, אל תיקח ללב כי... שמעת תזמון. אל תיקח ללב כי הבת שלי שעושה דוקטורט בעסקי מוח מאחרת. תעמיד עם מאחר. אני מכיר את זה. אני למדתי מזמין. גם הוא מאחר. כמה שאתה לא מאחר, לא תמיד אתה מקדים. בוא, אני תמיד מקדים. לא קרה לי מקרה, אני היום באתי, לפי דעתי הייתי ראשון, נכון? או מי שהיה לפניי? אתה היית לפניי? ראית שבאתי. אמרתי, 10:45. אחרי זה. כשהם הגיעו, כבר היה אור. היה אור, והירדנים היו להם מקלעים כבדים. מכונות עירייה. איזה? מכונות עירייה, נכון. אנשים, אני אומר מכונות עירייה, אומרים, אתה... אומרים מכונות עירייה, אז הם אומרים לי, אתה לא יודע, זה מקלעים. בסדר, אבל אז קראו לזה מכונות עירייה. ואנחנו מדברים על השטח הזה. השטח הזה היה אז חשוף. היו בו קוצים, היו בו ברחש. היו בו הרבה ברחש. אולי גם היום יש, היה חמסים. ואז אריק שרון הגיע, ממש נכנס שם, זה נקרא מקום שנקרא בעיר חילו. בעיר חילו. ואריק שרון עם המחלקה שלו הגיע לבד, אחרים לא הגיעו לשם, אחרים הגיעו, ושם לא הגיעו. בינתיים אלה נפגעו, ואלה נפגעו, וגם אצל אריק נפגעו. ואז הוא נתן לאחרים פקודה לסגת, כאילו מה זה לסגת? הפעם באמת לברוח, כל אחד לנפשו, ואריק שרון אחרון יצא, איבד את תרופה כל המאה התחפש. ואף אחד לא הלך ולא עזר לו ולא קורא. כשהיה צריך לעבור טרסה, היה איזה אחד, אחר כך נהג באגד בחיפה, שהוא גם היה פצוע קשה, אבל הוא עזר לו לעלות. והוא נדמה לי בלסת היה פצוע. אני דיברתי על זה עם אריק שרון, כמו שדיברתי עם בן גוריון, ועם אחרים, אמרתי, חברים, אני ניהלתי יד הלב, 20,000 איש. כל הרעיונות שלי ממוחשבים, וכל הרעיונות האלה, עליהם צריך לעשות את תולדות מלחמת העצמאות, אחרת זה לא יהיה. חומר ישנו, אני אמות וזה ימות איתי. לא שאני אשרוף חס וחלילה, אבל אף אחד כי לא מספיק העובדות, אתה צריך להכיר, אתה צריך לראות את ההקשר, אתה צריך להבין את הדברים, אתה צריך לדעת איך להגיע. אוקיי, אז כשאריק שרון סיפר לו שהוא הגיע לחפה, נגיד, לתאגד, אני לא קראו לזה תאגד, נגיד איסוף פצועים, לא חשוב, הגיע פחות או יותר היום איפה של קיבוץ נחשון, אז שאלו אותו, לא ידעו שאחד לכם יחשבו, יצאו שמות, אבל הם אמרו את זה. בכל אופן, זה היה קרב נתון שפה. חברים, תארו לעצמכם שיש עוד שבע, ואני לא אדבר על נוספים, כי יש לנו עוד דברים לעשות. אתה אמרת, אתם בקצרה, אין בקצרה את זה. מי שרוצה אצלי יקבל ארוך, יקבל ארוך. רק תסביר מה זה שבע פעמים. טוב, היה ככה. תראו, אני אשנות. הקרב הזה שאנחנו מדברים זה בינון א', 25 לחודש. ואז לקחו את חטיבה 7 פעם שנייה, אבל עם גדוד אחר, עם גדוד של גבעתי. והלכו לפינון ב' זה פעם שנייה. אחר כך... מה הבאת הרייך? זה היה ב-30. כן, כדי לכבוש מה את אותה גבעה? לא, לכבוש את המשטרה. לכבוש את המשטרה. לא, לא אכנס לפרטים. לפני זה אבל היה קרב שיובל נאמן, יומיים לפני הקמת המדינה, קיבל פקודה להשתלט, ואז הוא נפגש עם כוח של צבא הצלה. לצבא הצלה היו מרגמות, נהרגו לו איזה 14 איש, והוא הסתלט. זה הקרב הראשון. הקרב הראשון הוא הקרב של יובל נאמן, שזה עוד לפני הקמת המדינה. הקרב השני זה בינון א', הקרב השלישי בינון ב'. הקרב הרביעי זה מבצע יורם. מבצע יורם אמר, רגע, כל החבר'ה האלה, העולים החדשים ואלכסנדרוני לא שרים, נביא את הפעם. אז הביאו את חטיבת מפתח מהגליל, יחד עם חטיבת ההון מירושלים, בינתיים בלי רבים, בינתיים יוסף לחבר פיקט, והם היו צריכים, והם
בסוף הם ירו אחד בשני, ויראו אותם החבר'ה. אני יכול לספר לכם משהו לא נעים, אבל לא נעים זה לא נורא. כמה שיותר לא נעים זה יותר מעניין. אחד העדויות שקיבלתי זה בנסיבה במצרי רומא, המפקד נפצע. אז הם הגיעו למסקנה שהם לא יכולים, אם הם יקחו אותו, הם לא יכולים לחזור. הבת שלי עבור עשתה מחזה. איך נקרא המחזה? הר, הר. יש מחזה שבדיוק זה קורה, אבל המחזה הזה כבר ירד, נכון? ירד לגמרי. לא הלכתי, הייתם מבינים. אם היה נמצא, אז הייתי מזמין אתכם. הייתם באים גם, אבל גם לשלם כרטיס. בכל מקרה, הם החליטו שהם לא יכולים לקחת אותו, צריך להינצל וירו בו. ירו בו, לא השאירו אותו בשבי, אלא ירו בו. גם היו מקרים כאלה, היו כל מיני מקרים. חשוב אצלי, הכל רשום, אני יכול לזכור. כל אחד שאומר לי כל דבר, בייחוד מי שירו בו, אני יכול לזכור. בכל מקרה, חברים, זה מבצע יורם. אחר כך יש לנו קרבות עשרת הימים. בקרבות עשרת הימים יש עוד פעמיים, כשהפעם העיקרית, פעם אחת זה היה... באו לאזור שהיום נקרא שילת, שילטה, שם הייתה דפיקה גדולה, ופעם אחרת זה נקרא קרב רכס התותחים. קרב רכס התותחים, אני אתן לכם בשני משפטים. קרב רכס התותחים זה מקום שרציתי לקחת אתכם, אבל בסדר, זה פעם אחרת. זה איפה שהיום פארק קנדה. יש שם איזה מין מצפור שאפשר לראות את מלחמת... יהושע בן נון בגבעונים ובמלחמת יהודה המכבי בקרב אמאוס. ושם זה מאחורי אמאוס. שם זה נקרא רכס התותחים. ושם התפתח איזשהו קרב, והמג"ד היה הרבה אחורני, אולי שמעתם את שמו צבי זמיר. וצבי זמיר בשלב מסוים הודיע, הקיש אותי הקרב. ואחר כך הסגן של עמוס חרב אמר, נפצעתי, ופינה את הפצועים. ואז אף אחד לא פינה את הפצועים, ואז קרה להם אותו דבר שבאו ערבים ושחטו את הפצועים, וזה קרב רכס התותחים, והמג"ד והסמג"ד, כידוע לכם, לא שאיני צרה, אבל מקבלים פנסיה של אלוף עם כל התנאים עליהם. איך העסק עבד וממשיך לעבוד. אז כשהם באים, הם גם פרשנים בטלוויזיה, והם, אחר כך הוא היה נשיא הטכניון, עמוס חורב, מה שלא יהיה נשיא הטכניון, הרי הוא אלוף. טוב, חברים, זהו זה, זה התרבית. איזה קרב בסיקו היה מג"ד? שילטה. מה? סיקו, אם אני לא טועה, לא מג"ד אלא מ"פ, אבל בשילטה. האסון הגדול של סיקו זה שילטה. שילטה, בשלט, גם שם, ושם זה סיפור שלם. טוב, חברים, אנחנו עוברים מקרב לקרב, אני רוצה... באוטו אתה יכול לשאול. באמואס היה גם כפר ערבי, או שעה זה עוד לא היה, אמואס. בוודאי שהיה, עשו אותו בששת הימים.